הפעם אנחנו ממשיכים בספר סיפורי מעשיות, בסיפור ה-13, הסיפור על הקבצנים, על שיבת הקבצנים, ועכשיו אנחנו נמצאים בסיפור על הקבצן עם הצוואר העקום. וזה הולך ככה, כשגמרו השמחה של אותו היום, ולנו אחרי כן, בבוקר חזרו הזוג והיו מתגעגעים אחרי הבטלר שהיה צוואר עקום, ותוך כך הנה הוא בא ואמר הנני, ואמר, בתחילה בירכתי לכם שתהיו כמוני, עכשיו אני נותן לכם במתנה לדרשה שתהיו כמוני. הקבצן, הצוואר העקום, אומר להם, אני נותן לכם במתנה את זה שהצוואר שלי עקום. ואתם סוברים שיש לי צוואר עקום? אתם חושבים שהצוואר שלי עקום? אין צווארי עקום כלל, הצוואר שלי בכלל לא עקום. אדרבה, יש לי צוואר שווה מאוד, צוואר יפה מאוד, צוואר יפה מאוד, רק שיש הבלי עולם, ואני איני רוצה להוציא שום הבל ורוח בהבלי עולם. הוא אומר להם, יש בעולם הרבה הבלים, הרבה הבל, הכוונה שבן אדם עושה, שהוא נושם ככה, כן, זה נקרא הבל. הוא אומר, יש בעולם הרבה הבלים, גם הדיבור זה סוג של הבל, הבל ורעות רוח. הוא אומר, יש בעולם הרבה הבלים, מה שכתוב פה, נשיפת אוויר החוצה, והוא אומר, אני לא רוצה להוציא שום הבלים, לכן הצוואר שלי נראה עקום. מה זה עקום? עקום כאילו הוא לא מוציא אוויר החוצה, כאילו לא נושם הבן אדם. ומחמת זה נדמה שצווארו עקום, כי הוא מעקם צווארו מאבלי עולם, ואינו רוצה להוציא שום הבל ורוח באבלי עולם. כמובן שזה בחינה אחת עם הנושא של הקבצן העיוור, החירש, הכבד פה, וכו' וכו', זה כל אותו דבר. הכוונה שאין לו שום הסתכלות על העולם. אבל באמת, יש לי צוואר יפה מאוד, צוואר יפה מאוד. הוא אומר להם, אבל באמת יש לי צוואר יפה מאוד. עכשיו, כי? עכשיו, המהות פה של הצוואר, בסיפור הזה, הצוואר פירושו, הדבר שדרכו יוצא הקול, הדבר שדרכו יוצא הסאונד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כי יש לנו כאילו את הנפש של האדם, והצוואר הוא כאילו מה שנקרא מוצאות הפה. הוא מה שמאפשר לך לבטא את הדיבור. עכשיו, כשהוא אומר להם, יש לי צוואר יפה מאוד, הכוונה, יש לי יכולת ביטוי, יכולת ביטוי יפה מאוד, כי צוואר זה הכוונה, הדבר ש... כמו צינור, הדבר שדרכו יורד השפע, הדבר שדרכו יוצא השפע. עכשיו, הם חשבו שהוא לא מבטא את עצמו, כמו אומרים למישהו, אתה לא מבטא את עצמך, אתה לא מבטא את עצמך, אתה אין לך שום עניין פה בעולם, אתה לא מבטא את עצמך. והוא אומר להם, אתם חושבים שיש לי צוואר עקום, אתם חושבים שמשהו נדפק אצלי בצוואר, ביכולת הביטוי העצמי שלי, אבל לא. יש לי צוואר נפלא מאוד. ותכף בסיפור פה יבואר העניין של הביטוי העצמי. מה זאת אומרת ביטוי? היכולת לבטא דברים בדרכים שונות, בדרכים מתוחכמות, תכף יובא שדווקא הקבצן שיש לו צוואר עקום, דווקא הוא יכול לבטא את עצמו בצורה שאף אחד אחר לא יכול לבטא כמוהו. הוא אומר להם, כי יש לי קול נפלא מאוד לכל מיני הקולות שבעולם, שהם קול בלא דיבור, כולם אני יכול להוציאם בקולי, כי יש לי צוואר וקול נפלא מאוד. הוא אומר להם, יש בעולם דיבורים, אנשים מדברים, יש בעולם גם כן קולות שזה לא דיבור, נגיד עכשיו שעשית נגיד רעש, אוקיי? הקול הזה הוא לא דיבור. עכשיו, מה יש יותר? דיבורים או קולות או צלילים? יש יותר צלילים. מגוון הצלילים הוא הרבה יותר קשה לבטא אותו. אתה לא יכול באמצעות הדיבור להשמיע את כל סוגי הצלילים. והוא אומר להם, אני יכול בעצם באמצעות הצוואר שלי להשמיע את כל סוגי הצלילים שיש בעולם, גם קולות בלא דיבור. עכשיו, מה הכוונה קול בלא דיבור? הכוונה היא כמובן הדבר המופשט יותר, כי מה זה דיבור? דיבור זה הרכבה של קולות, לוקחים קולות מסוימים ומרכיבים מרצף הקולות האלה, מרכיבים צלילים שבעצם יוצרים את השפה. ובעצם הוא אומר להם, אני יכול להשמיע את כל הקולות שבעולם. מה זאת אומרת את כל הקולות שבעולם? כוונה, אני יכול ללכת לשורש של כל הצלילים, ואני יכול לבטא את כל הצלילים שבעולם, דהיינו את כל הגוונים. שזה אומר, לדוגמה, בני אדם יש להם, יש טווח מסוים של יכולות,
וכל בני האדם בעולם מבטאים סוג אחר של יכולות, והוא אומר להם, אני יכול לבטא את כל היכולות האפשריות. הרעיון הוא שהכל בלא דיבור, הכוונה היא משהו לפני הצמצום שלו. כן, הדיבור זה הצמצום של הכל. כל בלא דיבור, הכוונה, הדבר המופשט, השורש של הדיבור, והוא אומר להם, אני יכול להשמיע את כל הקולות שבעולם. זאת אומרת, את כל השורשים, את כל ההפשטה של הדיבור אני יכול להשמיע. וכמובן, כמו תמיד, ויש לי הסכמה על זה מאותה המדינה, ואז הקבצן כבד הפה, הקבצן עם הצוואר העקום, שזה תמיד זה אותו בחינה, כן? הוא אומר, יש לי לזה הסכמה מאותה מדינה. יש לי, עכשיו אני אספר לכם סיפור, הקבצן אומר, אני אספר לכם סיפור, עכשיו תראו, שיש לי הסכמה באמת שאני יכול לבטא את כל הדברים שבעולם בצורות יפהפיות, צוואר, בצורה נפלאה מאוד. אז הוא מספר סיפור. כי יש מדינה שהם בקיאים מאוד בחוכמת הנגינה. יש איזה מקום מסוים שאנשים שם מאוד בקיאים במוזיקה. וכולם עוסקים שם בחוכמה זו, ואפילו בנים קטנים. ואין שם קטן שלא יכול לנגן על איזה כלי שיר. והקטן שבאותו מדינה הוא חכם גדול במדינה אחרת, באותו החוכמה של נגינה. והחכמים והמלך הם חכמים מופלגים מאוד מאוד באותו חוכמה. רבי נחמן אומר, יש איזה מדינה, הקבצן עם הצוואר העקום, אומר להם, יש איזה מדינה, כולם שם מומחים במוזיקה, הילדים הקטנים מומחים במוזיקה, פחות חכם שם הוא יותר חכם, הכי חכם בעיר האחר, במקום האחר, והמלך באותו מדינה הוא ממש מומחה במוזיקה וכו' וכו'. בקיצור, מדינה שכולם מומחים שם במוזיקה. פעם אחת, ומה האנלוגיה של מוזיקה? על מי רבי נחמן פה מדבר? פה רבי נחמן מדבר על המורים הרוחניים. על המורים הרוחניים. לצורך העניין אפשר להביא פה הרבה אנלוגיות, אבל אני דווקא בוחר להביא את הנושא של המורים הרוחניים, כי תכף בסיפור על הציפורים יתבהר העניין למה דווקא מורים רוחניים. בכל מקרה הרעיון הוא שהצדיק, מה שרבי נחמן מבאר, יש לו את הניגון של, של האמת. רבי נחמן אומר, יש ניגון של גאולה, יש ניגון של עבודה זרה, יש ניגון של אפיקורסות. לכל חוכמה, רבי נחמן אומר, לכל חוכמה יש ניגון. מה זאת אומרת יש ניגון? יש איזה תדר מסוים, יש איזה צורת חשיבה מסוימת שלפיה אתה קולט את החוכמה הזאת. תגיד, יש את הניגון של המתמטיקה. כדי להיות מתמטיקה אתה צריך לחשוב בצורה מסוימת, אתה צריך שהמוח שלך יעבוד בצורה מסוימת. כדי להתעסק בבישול אתה צריך להתעסק בחוכמה אחרת. זה נקרא ניגון. הניגון פה זה לא דווקא מוזיקה על גיטרה, ניגון, הכוונה, קונספט, צורת חיים. זה האנלוגיה של הניגון. פעם אחת ישבו, והרעיון הוא שכל חוכמה היא בעצם ביטוי של איזה שכל מסוים, והקבצן שיש לו צוואר עקום, הוא יודע לנגן את כל הקולות שבעולם. מה זאת אומרת? הוא יכול לבטא את כל הרעיונות שבעולם. ואחר כך התבאר שיש לו אפילו יכולת להשליך קולות, זאת אומרת שהוא יכול לבטא רעיון אחד באמצעות רעיון אחר. הוא יכול לקחת את כל הרעיונות בעולם ולבטא אותם באמצעות כל הרעיונות האחרים. זאת אומרת, הוא יכול לקחת רעיון מסוים ולהלביש אותו ברעיון אחר. מה זאת אומרת להלביש אותו ברעיון אחר? כמו נגיד לדוגמה, נגיד עכשיו, נגיד אני אקח נגיד מילה בעברית ואגיד אותה באנגלית. מה בעצם עשיתי? לקחתי את הרעיון, נגיד המילה, water, מים. אוקיי, מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את המילה מים. מה זה מים? מים, אין דבר כזה, אין דבר כזה. מים זה לא משהו ממשי. מים זה, המילה מים היא ביטוי של משהו מסוים שקוראים לו מים. עכשיו, את אותו מילה מים, אמרת אותו בשפה אחרת, אמרת, קראת לזה water, נגיד. אוקיי? עכשיו, הקבצן, הצוואר העקום יכול לקחת רעיונות ולהלביש לך אותם ברעיונות אחרים. כמו נושא של משל ונמשל, הוא יכול לקחת איזה רעיון מסוים ולתת רעיון אחר ובאמצעותו להעביר לך את המסר. זאת אומרת, הוא לוקח מה השפה שלך, מה הנושא שאתה רוצה, ובאמצעות דו-שיח על הנושא שלך, הוא בעצם ייתן לך את משהו, שכל אחר בכלל בכיוון אחר. זה נקרא מה שבסוף יתבאר שהקבצן עם הצוואר העקום יכול להשליך קולות. הוא יכול להשמיע את כל הקולות שבעולם, אפילו להשליך אותם למקום למקום, לזרוק אותם מקום למקום. זאת אומרת, הוא יכול באמצעות דבר אחד להעביר מסר אחר בכלל, אפילו הפוך. זאת אומרת, כי יש גם בעולם גם קולות מנוגדים. נגיד, יש קול מסוים שיש לו קול הפכי שלו, קול שמנוגד לו, והוא יכול לקחת קול אחד ולהכניס לתוך אותה קול ההפוך שלו ולשדר את זה. שזה
מי יכול לעשות כזה דבר, אבל הקבצן עם הצוואר העקום יכול לעשות כזה דבר. בכל מקרה, פעם אחת ישבו חכמים של אותו המדינה, של המומחים הגדולים במוזיקה, שזה בעצם המורים הרוחניים לצורך העניין, והיה כל אחד מתפאר בנגינה שלו, זה היה מתפאר שהוא יודע לנגן על כלי שיר פלוני, וזה התפאר שהוא יודע לנגן על כלי שיר פלוני, כל אחד התפאר שהוא יודע לנגן, אחד אמר אני מומחה בזה, אחד אמר אני מומחה בזה, וזה היה מתפאר שיודע לנגן על כמה כלי שיר, היה אחד אמר, אני לא רק שאני יודע לנגן על, על הכלי נגינה, אני גם יודע לנגן על כמה כלי נגינה בבת אחת. וזה התפאר שיודע לנגן על כל כלי שיר, זאת אומרת כל אחד התפאר שיודע לנגן על כלי שיר אחר, דרגה מעליו שאחד מתפאר שיודע לנגן בכמה כלי שיר, ודרגה מעליו שאחד יודע לנגן בכל הכלי שיר. עכשיו יש דרגה יותר גבוהה, וזה התפאר שיכול לעשות בקולו כמו כלי שיר פלוני. זאת אומרת, הוא אומר לו, אני יכול להשמיע את אותו סאונד של הכלי שיר גם בלי הכלי שיר. הוא אומר לו, אני יכול לייצר את אותו. אני לא צריך את הגיטרה כדי לנגן בגיטרה, אני יכול לעשות עם הקול שלי את כל הצלילים של הגיטרה גם בלי גיטרה. אותו דבר. זה מומחיות יותר גדולה. וזה התפאר שיכול לעשות בקולו כמו כלי שיר פלוני. ואחד אמר, אתה יודע, אני יכול בקול שלי לעשות חיקוי שישמע לך אותו דבר כמו טופים נגיד, אוקיי? כמו משהו אחר. וזה התפאר שיכול לעשות בקולו כמו כמה כלי שיר. ואחד אמר, אני אבל יכול לעשות בקול שלי כמו כמה כלי שיר, לא כמו כלי שיר, כמו כמה כלי שיר. וזה התפאר שיכול לעשות כמו טוב, וזה התפאר שיכול לעשות כמו יריעה, כמו תותחים. ואני הייתי גם כן שם. עניתי אני ואמרתי להם, קולי טוב יותר מקולות שלכם. הקבצן, הצוואר העקום, היה שם עם החוכמולוגים האלה שהם מומחים במוזיקה, אמר להם, אני, למרות שאתם חושבים שיש לי צוואר עקום, שאני כנראה לא יכול לדבר, לא יכול לבטא את עצמי, כן? אני, יש לי קול יותר טוב משלכם, יכולת הביטוי שלי יותר טובה משלכם. והראיה, כי אם אתם חכמים כל כך בכל נגינה, אם אתם כל כך מומחים בלייצר מוזיקה, בלבטא את עצמכם, ברעיונות, אם כן, הושיעו את אותם שתי מדינות. אז הקבצן עם הצוואר העקום אומר לחכמי המוזיקה האלה, לחכמים הרוחניים האלה, אומר להם, אם אתם כל כך, לאותם מנהיגים, אומר להם, אם אתם כל כך חכמים ומומחים במוזיקה, אני יכול אתכם עוזרים, יש פה איזה שתי מדינות, תעזרו להם, שזה בדיוק אותו אנלוגיה, כמו בסיפור על הקבצן החירש, מה שרבי נחמן מלמד אותנו. אם אתה רוצה לדעת אם שיטה נכונה, אם היא עובדת או לא, תבדוק האם היא יכולה לפתור את בעיות העולם, כן או לא. אם יש לך טיפ שהוא לא עובד ב-100% מהמקרים האפשריים ברמת התיאוריה, אז הוא לא מספיק טוב. אם יש לך שיטה שהיא עובדת ב-99% מהמקרים, היא לא מספיק טובה, כמו בפיזיקה. אם יש חוק שהוא לא עובד בכל מקום, אז החוק הזה הוא לא חוק. הוא יכול להיות שהוא ביטוי של חוק אחר, אבל הוא עצמו לא חוק. הרעיון הוא שהאדם צריך לבדוק כל בן אדם בעולם נאחז בכל מיני צורות חשיבה. כל בן אדם, נגיד יש לו חוסר ביטחון עצמי, יש לו איזה צורת חשיבה, איך להתמודד עם חוסר ביטחון עצמי, יש לו חרדה, איך להתמודד, יש לו כל בן אדם יש את החשיבה שלו. ובן אדם רוצה לדעת, האם אני כבר מצאתי את ה... האם הוא כבר מצא את החשיבה הנכונה, כן או לא, ואיך אפשר לבדוק? מאוד פשוט, תבדוק האם הדבר שלך יכול לעזור לכל האנשים בעולם, בכל הבעיות בעולם, אם לא, אז השיטה שלך לא מספיק טובה, כי יש שכל מסוים שהוא כל כך חזק, שהוא יכול לעזור לכל סוגי הבעיות בעולם, ואם לא, אז אתה לא מספיק, ואם לא, השכל שלך לא מספיק אמיתי. זה המבחן. אם אתה, אם הפסיכולוג, אם אתה כל כך חכם, נראה אותך עוזר לכל המשוגעים בבתי משוגעים. אם אתה יכול לעזור לכל המשוגעים, בכל הבתי משוגעים, בכל סוגי השיגעון, בכל סוגי מחלות הנפש האפשריות, ולהפוך את כולם להיות החכמים הכי גדולים בעולם, אם לא, סימן שאתה לא מבין את המנגנון של נפש האדם. כי אם באמת היית מבין את מנגנון נפש האדם, אז הייתה אמורה להיות לך היכולת לקחת את הבן אדם שסובל מההפרעות הנפשיות הכי קשות, ולהפוך אותו לאדם הכי חכם, הכי מושר, הכי בריא בנפשו. כי אם אתה מכיר את המנגנון על בוריו בדיוק, את כל החיבורים בין כל הדברים, אז למה אתה לא מסוגל? מה שזה בעצם אומר, שכל הפסיכולוגים והחוכמולוגים, המורים הרוחניים, הקשקשנים למיניהם, כולם לים לזרוק אותם, לזרוק אותם לספינות ולהשיט אותם לארץ ישראל. ארץ ישראל הכוונה השכל הגדול,
לא להטביע אותם, אנחנו לא נגדם. בכל מקרה, הרעיון הוא שמי שלא יכול לעזור לכולם, הוא לא יכול לעזור אפילו לעצמו. זה הרעיון. או שאתה יכול לעזור לכל סוגי הבאות בו.